היי, אני נוחי, ואני מחלץ ישראלים שנתקעו בחול. גברת תירגי, בואי נשחזר. קניתי סמלה מהממת, שתי חולצות, ג'ינס, וסט בז' כזה שיושב עליו. הקוד הסודי. לקוחות ישראכרט נכנסים לאתר או לאפליקציה ומשחזרים את הקוד הסודי באופן מיידי, וגם נהנים מפריסת ההוצאות לתשלומים, מחשבון המרת מתח, מהפעלת ביטוח נסיעות ועוד. גם בחול. תכלס, אין על ישראכרט. פרטים באתר.